וחצי ילד עוד אין שלמך. אז ממה שאנחנו יש לי משהו בשבילה. מערכת, גם הפעוטונים וגני הילדים לא יעבדו ממחר. צ'נל! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת של אמא. הרב צומח ורב פורח, היום יום הולדת של אמא. אני עושה. כן! האמא, אתה זה קרה. אמא, עוד! עוד! יופי, כל הכבוד. שבירי די אמא. תודה רבה. עכשיו אתה 90. ראשית, נכון לשעה זו, אמא, אני אוהב אותך, טוב. 752 ילדים נמצאים בבידוד. אנחנו עושים צ'ין צ'ין. אנשי חינוך. יאללה. צ'ין צ'ין. אמא. מסל טוב, אמא, עכשיו את בת 90. זה לא הרבה, נכון?